מתחת לאולם התצוגה החדש, הממוקם ברחוב חומה ומגדל 3 בתל אביב, ושנבנה על פי הסטנדרטים של היצרן, שוכן המוסך המרכזי, שגם הוא עבר מהפכה של ממש, בהשקעה ובתכנון ייחודיים. התוצאה היא מרכז שירות מהמתקדמים ביותר שניתן לראות כיום בישראל. השלב הראשון מחבר המכונה את האופנוע ישירות למחשב המרכזי, המזהה מיידית האם ישנה תקלה מעבר לסיבה שהאופנוע הגיע למוסך. כל המערכות האלקטרוניות בכלי מחוברות כעת אונליין, וזהו ללא צל של ספק אחד הכלים החשובים ביותר בטיפול עצמו. את המחשב המרכזי תמצאו אך ורק במוסך המורשה של החברה, אבל גם אם זה הביקור הראשון שלכם במקום, או שהאופנוע כבר לא במסגרת האחריות, המידע האלקטרוני עדיין זורם באופן דו-כיווני, כאשר מצד אחד המחשב המרכזי מתקין את הגרסאות העדכניות ביותר במערכות השונות של האופנוע. מצד שני, כל הנתונים מתעדכנים בגרמניה, כל זאת לטובת שני הצדדים. מה שזה אומר, כשאתה נכנס לכאן, זה כמו שתיכנס לכל מוסך אחר בכל מקום אחר בעולם. וזה אומר שסביבת העבודה, הציוד, הכלים שהמכונאים עובדים איתם, עבודה לפי הוראות יצרן, שימוש בחלפים מקוריים, הכל כדי להעניק שקט נפשי ללקוח, שיהיה רגוע, שיהיה שקט. אנחנו גאים היום להיות בקו הראשון של מותג כה איכותי כמו BMW מוטורד. הלקוח כאן נעלם בכל העולמות, ואם נחבר את כל הפרמטרים יחד, אני בוודאות יכול להצהיר שזה המקום שאתה רוצה לטפל באופנוע שלך ולא משנה בין כמה.